כשהסיפור הגיע אלינו, כל מה שידענו זה שהרשות הפלסטינית חטפה תושב ירושלים בגלל שהוא מכר בית. לא ידענו שום דבר על המלחמה התת-קרקעית שמתרחשת בירושלים. הרשות הפלסטינית מקשיחה מדיניות כלפי מי שמוכר קרקעות ליהודים. Jewish organizations are paying top dollar. מלחמה גדולה מתחת לרדאר. Lifelong prison sentence with hard labor. In the arrest of 53-year-old איסם עקל, אותו תושב מזרח ירושלים שרק לאחרונה נגזרו עליו גם מאסר עולם, גם עבודות פרך. Over 30 Palestinian Authority officials being arrested by Israel. Where we come from, you can sell property to anyone you want. אנחנו באנו ליישב את ירושלים שלנו. מה הנושא? מה אנחנו נפגשים בכלל? אני לא יודע מושג. נדבר על איסם עקל. أنا سمعت يعني أول مرة بسمع عن قضيته اللي هي يعني ما كان مش هالشخص المعروف مش هالشخص اللي مفرسان أو اللي إنه مين هو לא מוכר, אף אחד מכיר אותו. היחיד שהם פגשתי שבאמת ידע מי זה איסם עקל היה מהרשות. וואלה. כן. אשרף אל-אג'רמי. אשרף אל-אג'רמי, שר האסירים לשעבר ברשות הפלסטינית, מתעסק בקשרים בין הרשות לבין ישראל. אנחנו נפגשנו בכמה פעולויות בתוך רמאללה. איסם עקל נפל קורבן לנסיבות שלא היו תלויות בו. כולם נגדו. וכולם נגדו זה מהקיצוני מאוד, שאומר צריכים להוציא אותו להורג, עד שאומר שהוא צריך לקבל מצר עולם והרבה שנים בבתי כלא. זוהיר רג'בי, תושב סילואן, שכונה מתחת לעיר העתיקה, נאבק בעטרת כהנים כדי שלא יקחו לו את הבית. عصام عقل هو شخص باع بيت في منطقة البلدة القديمة من بيت العلمي. בית משפחת אל-עלמי. זה הבית שכל הסיפור התחיל ממנו. أو سربوا للمستوطنين هو اشتراه من عائلة العلمي وباعوا للمستوطنين. אני הפתעתי לגמרי כאשר שמעתי שהוא מוכר אדמות. האינטרס שלו להרוויח כסף. הוא היה במצב כלכלי גרוע, היה באיזו עמותה של המוניציפליות, והוא פוטר בגלל קשר עם הישראלים, היה במעלה אדומים ודברים כאלה. לא הצלחנו לאשר ולהפריך את מה שאג'רמי אומר פה, שעקל פוטר בגלל קשר עם הישראלים במעלה אדומים והיה במצוקה כלכלית. אבל הנה מה שאנחנו כן יודעים. איסם עקל, שלכאורה נחטף, היה חי בבית חנינה, וממשפחה אהובה בשכונה, יש לו בן אחד מהנישואים הראשונים ושתי בנות צעירות מאשתו השנייה. ריאד חלק, שנקרא גם אבו מוסא, הוא הבעלים של בית קפה בשוק הכותנה, כמה מטרים מהכניסה לאל-אקצא. הממשלה הישראלית מנסה לפנות את העיר העתיקה מכל הערבים שגרים פה. מי שמוכר את הבית לעטרת כהנים או ליהודים, אצלנו, בפלסטינים הערבים בירושלים, זה בוגד. עטרת כהנים היא אחת משלוש עמותות שהמטרה שלהן ייהוד מזרח ירושלים והעיר העתיקה, יחד עם הקרן לאדמות ישראל של אריה קינג ועמותת אלעד של דוד אל-בארי. עטרת כהנים הוקמה בשנות ה-70. בראשה עומד מתי דן, שהוא מתנגד גם לנשות הכותל וגם לעלייה להר הבית, וגר בסמוך לכנסיית הקבר ומסגד עומר בעיר העתיקה. עטרת כהנים לא תדבר. אוקיי, בסדר, כאילו אין לי מה לעשות, סבבה, מקובל עליי. אבל יש מרואיינים, אתה יודע, ראיינתי גם אנשים מהצד השני, והם אומרים כל מיני דברים. אני רוצה לתת הזדמנות גם לעטרת כהנים להגיד זה שטויות. הוא לא מעניין אותי, שיכתבו מה שהם רוצים. כל אחד מכין כתבה, מישהו מממן אותו ומישהו שולח אותו. אז לכן, פעם הייתי מתרגש מזה, היום אני לא מתרגש מזה, לא מעניין אותי. שנייה, מתי, אתה שואל מי אני ומי שולח אותי, ובומר, מה, תן לי להסביר לך. אתה רוצה שאני אסביר לך או שאתה לא רוצה שאני אסביר לך? שם אותי על הולד. המימון של עטרת כהנים הגיע מתורמים פרטיים, והנדיב הידוע שלהם כבר למעלה מ-30 שנה היה הרופא האמריקאי ארווינג מוסקוביץ', שנפטר ב-2016. זאת מצד אחד, יש המון שנאה, המון כעס, היו מקרי רצח, היו מקרים של אלימות, השיח הוא מאוד מאוד נגד זה. מצד שני, אתה רואה שהרבה מאוד אנשים מוכרים, וממשיכים לחיות בקהילה שלהם. וכולם יודעים שהם מכרו, וזה איכשהו עובר. אריה קינג אמר לנו שהבתים שהוא קונה, זה רק פונים אליו. רק פונים אלינו. אין דבר כזה שאנחנו יוזמים. אין דבר כזה. זה אריה קינג, היום הוא חבר מועצה ויושב ראש עמותת הקרן לארץ ישראל. 22 שנה שאני בתחום הזה, בדגש יותר
ב-12 שנה האחרונות, אין מקרה שאנחנו יזמנו. אביב טטרסקי הוא חוקר תנועות התנחלויות בירושלים בעמותה עיר עמים, עמותה שאין לה באמת כוח בעיר. זה לא סתם מתחשק לי לגור בתוך אזור פלסטיני. אני רוצה לדחוק ממנו החוצה את האוכלוסייה הפלסטינית שלו. فاليوم بيحاولوا لانه يستولوا على البيوت هذول ويطلعوا العائلات الموجودين هنا من اهل القدس وتكون العدد النسبة الأكبر إن كانت المستوطنين في القدس الشرقية أو يكون العدد الأقل الموجودين العرب الفلسطينيين في داخل القدس هون. אתה לא תטה את המאזן הדמוגרפי בלי שאתה תפגע פגיעות מאוד חריפות באיכות החיים של הפלסטינים שיאלצו אותם לעזוב את המקום הזה. כל ראש חודש אתה צריך לסגור חצי מהעיר העתיקה כי הם רוצים לעבור בסיור. זה מוזר, לסגור חנויות, בתים, כניסות, אף אחד לא יכול ללכת בדרך, ואם אתה הולך, מתנפלים עליך, מתחילים לתת לך מכות. בוא נדבר רגע, אני סמק לך לעניינים האידיאולוגיים יותר. כן. מה קרה איתו בעצם? לא יודע, חוץ מזה שחטפו אותו. סוג של חוטפים אותו. אני מתכוון לזה שהזמינו את עיסאם עקל לפגישה ברמאללה, במשרדים של הרשות הפלסטינית, ומשם הכניסו אותו למעצר. ועכשיו מרחף עונש מוות מעל הראש שלו בגלל פשע כזה. עיסאם עקל לא עונה, ומה שיש זה יש ארגוני ימין שאין להם שום בעיה לשקר ולהגיד דברים שמעולם לא קרו. מענים אותו, מחזיקים אותו בתנאים מאוד מאוד קשים. לא תעללו בו, הוא הודע במקרים שלו, לא היה צורך אפילו להפעיל עליו לחץ. אני יודע שמהרגע הראשון הוא הודע במעשה, כי הוא נתפס על חם. סמוטריץ', אביר זכויות האדם, מקיים שתי ישיבות, יוזם שתי ישיבות של ועדת הפנים של הכנסת, כדי לדבר על עיסאם עקל, כי צריך להגן על המשת"פ שלו. ובדיונים האלה כמובן מקודמת הטענה הזאת שמענים אותו, ויושב שם איש המל"ל שנתניהו מינה כדי לרכז את העבודה בנושא, ואיש המל"ל אומר, אנחנו בדקנו, הבן אדם הוא בכלא, זה לא נחמד להיות בכלא, אבל הוא לא מעונה. יש בן אדם שעל פי חוק צריך להוציא אותו להורג על זה שהוא עשה עסקים עם יהודי, זה הבאדם ליין. זו יפעת סגל, היא מנכ"לית ארגון בשם הפורום המשפטי הבינלאומי. ההוצאות להורג האלה לא קורות באיזושהי מסגרת רשמית, אתה יודע, בית משפט גוזר, ואז הולכים, לוקחים, מוציאים לאיזה כיתת יורים, או לא יודעת מה. אז נחקר כזה, אופס, הייתה לו תאונה והוא נפל מהגג מקומה, לא יודעת מה, או הוא ניסה להתאבד בסכין בגב, אתה יודע, כל מיני סיפורים מגוחכים כאלה. כמה פעמים באופן רשמי? את ההוצאה להורג הרשמית בעניין הזה אני לא חושבת שהיה. לא היה. לא. באופן כללי לא משתמשים בעונש מוות ברשות הפלסטינית. הוא מעל ג'נסיה אמריקיה. עוד פרט מעניין שמסתבר בדיעבד, שלמר עיסאם עקל יש אזרחות אמריקאית. עכשיו, אנחנו מניחים שזה משהו שהרשות הפלסטינית כנראה לא הכירה מראש, זאת אומרת, זה עוד איזשהו אלמנט שמאוד מאוד מסבך. وممكن اللي انه دير بالك بعد ما اعتقلوا وعملوا له جنسيه المستوطنين عندها سهله جدا انها تعمل له جنسيه امريكيه من اجل انها تطلع مش صعب كتير. אין מה לעשות, השגריר הנוכחי או הממשל הנוכחי בארצות הברית יותר נוח קצת לעבוד בסוגיות האלה כי יש עם מי לדבר. הוא קיבל נגיד יחס מיוחד. بعد الاعتقال عصام عقل تم اعتقال عدنان غيث محافظ القدس وتم اعتقال حوالي 30 شخص من كوادر فتح الموجودين هون ومن المخابرات بالضبط اللي انه هدول هم لهم خلفيه في اعتقال عصام عقل وهم اللي كانوا مدبرين والى اخره. ישראל פעם ראשונה מפרקת משרדים רשמיים של הרשות הפלסטינית שישבו בנוח כל כך הרבה שנים פה בתוך ירושלים. נכנסים למשרדים, מפרקים אותם, עוצרים חלק מהאנשים. של ירושלים ישב בכלא. אחרים היו 20 ומשהו עצורים בפרשה הזאת. والمخابرات الإسرائيلية بتعرف مين هذا بيشتغل مع السلطة مين ما بيشتغل مع السلطة يعني مش إشي جديد عليها اللي تقول. ومن زمان انت بتعرفي عدنان غيث كان في الإقليم وكان في أمين سر واليوم صار محافظ ولو بدك إياه لو اعتقلتيه من زمان ليش بالضبط بالوقت هذا עיסאם עקל. יש פה איזושהי מלחמה פוליטית, ובעצם העסקה הזאת היא אפילו חוזרת עד לאבו מאזן, זאת אומרת, איזשהו ניסיון להלבין מעורבות ממש של בכירים ברשות, באיזושהי מכירת קרקעות בירושלים. יש ממש סיפור רקע כזה. بس أنا بالنسبة لي رأيي اللي إنه كله هذا كان قصة أو فيلم
مدبلج من أجل يخفوا قضية العطاري واللي كان شريكه ماجد فرج وإلى آخره من اللي كانوا موجودين في السلطة واللي سربوا العقار جودة للمستوطنين، وعشان يزيحوا النظر، يخلي النظر يروح لعصام عقل ويخفوا قضية اللي هي العطاري وإلى آخره والفضيحة اللي كانت מומכן תמס في السلطة الفلسطינית. הסיפור של איסם זה ממש מסך עשן, זאת אומרת יש איזשהו ניסיון להחביא את העובדה שמקורבים בכירים ברשות הפלסטינית, מעורבים היו הם בעצמם בכל מיני קרקעות שלהם בירושלים, וזאת אומרת היו צריכים למצוא איזשהו קורבן לסיפור הזה. הכל התחיל מהבית שנמצא ליד, מהבית של משפחת ג'ודה, שהוא הפך להיות פרשה שמעטים ממזרח ירושלים זוכרים פרשה כל כך גדולה. למה המחירה של ג'ודה עשתה בעצם כזה רעש? אני חושב שזה כמה דברים. אחד זה המשפחה, משפחת ג'ודה. זה אדיב ג'ודה. הוא בן לאחת המשפחות המכובדות ביותר בירושלים, אשר מחזיקות את המפתח לכנסיית הקבר מאז ימי סלאח א-דין. ב-2016, בחור צעיר בשם פאדי אל-סלאמין רצה לקנות ממנו בית קרוב מאוד לאל-אקצה, או הר הבית. נקרא לבית הזה בית ג'ודה. אל-סלאמין אפילו שילם לו חלק מהסכום, אבל לפני שהמחירה הושלמה, הרשות הפלסטינית הקפיאה את חשבונות הבנק של אל-סלאמין ותרבדה את העסקה. ברשות טוענים שאל-סלאמין מקורב למוחמד דחלן, יריב של אבו מאזן. הוא ממומן על ידי כספים מהאמירויות, ואפילו מנסה להשתלט על נכסים נוספים הקרובים להר הבית. כדי שדחלן לא יתחזק, הם חיסלו את העסקה. פאדי סלאמין נחשב כאיש קרוב למוחמד דחלן. הרשות הפלסטינית פועלת נגד מוחמד דחלן. בגלל זה הם לא בעצם אישרו את העסקה. במקום זאת, הרשות אישרה לג'ודה למכור את הבית שלו למישהו בשם חאלד עטארי, אשר מקורב למספר בכירים ברשות הפלסטינית. خالد العطاري رجل أعمال متهم بتسريب عقار عائلة جودة إلى أيدي المستوطنين. ואחר כך מסתבר שהעטארי הזה הוא איש קש בעצם, שמעביר את הבית למתנחלים. אבל לאחרונה התגלה שעטארי מכר את הבית לחברה מסתורית בשם דאו הולדינגס, אשר רשומה בעין נביס. וכשאנשי עטרת כהנים נכנסו לבית, התגלה שהוא בעצם מכר את הבית למתנחלים. כשהסיפור הזה התפוצץ, הרשות מצאה את עצמה במבוכה, מפני שעטארי, לפחות ככה נאמר ברשתות החברתיות, מקורב למאג'ד פארג', ראש השב"כ הפלסטיני, וליד ימינו, חאלד אבו ימן. במילים אחרות, הטענה היא שאנשים ברשות עושים עסקים, או לפחות מרוויחים, ממחירות למתנחלים. שיהיה ברור, אנשים ברשות הפלסטינאית עושים כסף מהעסקאות האלו. הרשות כרשות אולי לא, אבל אנשים ברשות כן. ברור לי שלא תגיד, אבל יש לך שמות בראש? יש אנשים שאני יודע. יש אנשים ברשות שאתה עובד איתם? יש אנשים שאני יודע, בוא נגיד ככה. והדבר הזה גורם לסערה רבתי, באמת, אנשים שאומרים לי, אני מכיר בן אדם שמוכר בתים למתנחלים כבר לפחות 30 שנה, בדיוק התקשרתי אליו זמן קצר אחרי שיראו לו על הבית, איפה שהוא גר, והוא אומר, בחיים לא פחדתי ככה, אף פעם לא היה כזה לחץ. החלה מלחמת גרסאות בין כל המעורבים, שהטילו את האשמה אחד על השני. כדי להבין מה באמת קרה, שייח עבדאללה אל-קאם אירח אצלו בבית אטווה, כלומר, בוררות. עטארי וג'ודה הגיעו, ודרך הפייסטיים הצטרפו לדיון גם אל-סלאמין מארצות הברית, ונציגים מכוחות הביטחון הפלסטינים ברמאללה. הבוררות הייתה אמורה להתקיים בשני חלקים, אבל אחרי הפגישה הראשונה, שהייתה נסערת ביותר, השב"כ עצר את השייח אל-קאם ועוד שני אנשים, באשמה שאיימו על החיים של עטארי, אסר על השלמת הבוררות ודרש מהשייח אל-קאם להפסיק להתערב בפרשה. العطاري عشان يجي على الجلسة أجا عندي على الجلسة جاب لي ورقة. זה שייח עבדאללה אל-קאם, הוא בורר ירושלמי, הוא עושה סדר בדברים. قال لي اللي باع العقار لم يجوده لشركة داهو كذب عشان هو ما يبينش إنه جودة شركة داهو فيش خالد العطاري، لكن في بيع في خالد العطاري، وخالد العطاري هو اللي عاين، وبالأوراق اللي عندي القرار اللي كان أنا لو ما اعتقلونيش الإسرائيليين ومنعوني إنه أتحدث بهذا الموضوع كان بيظهر كل الأوراق الموجودة فيها خالد العطاري. וזמן קצר אחר כך, איסם עקל נעצר. והרוחות מתחילות להירגע. זאת אומרת, מין סלע עולה כזה. אני חושב שהבית זה פה איפשהו. ممكن تعرف وين بالضبط البيت اللي اشتروا جديد؟ اكيد في بيتين لا بيت جودة
لا بيت جودة، بيت عصام عاكل. عصام عاكل على اللي كان قبل مستوصف. وفي مستوطنين هون؟ في اليوم كمان؟ بعرفش والله موجودين ولا لا. لا بس هم في البيت. يكونوا في البيت هلا. عاكل زيت. زيت؟ كيف شمعنا نحن لا يدين. ليش شماميش بفنين؟ كان أنا داعش إيش مشبقان. يهودين؟ لا عربيين. عربيين. شعب عربيين. אז איך יודעים שזה נמכר ליהודים? ככה שמענו בתוכנה פה. וואלה. אנחנו סחפים. יש לי שם, קחו מאדיב ג'ודה. אדיב ג'ודה מכירים, כן. כן, ועכשיו הם מסתלטנים אינו יושבים שם. אבל עכשיו אינו יושבים ערבים. פה? כן. לש? שמענו שלקחו את היהודים, אבל מתי שהם באים, רוצים לבוא, לא יודעים. אבל עכשיו הערבים. תודה. מה אתה אומר? צלצלו פעם? צלצל, מה יכול להיות? شو الأخبار؟ صباح الخير. بدي أعرف إذا هذا البيت عن اشتروا المستوطنين من عصام عاكل، هذا المكان؟ ما بعرف هذا بيت حدا ببيتنا. إيه؟ هذا بيت حدا ببيتنا. أكيد منيح. ممكن تعرف وين البيت أنا حكيت عليه؟ أنا ما بعرف. تمام. شكرا كثير. זה מאליק אבו סנין. הוא אישר לנו שזה אכן הבית שחיפשנו, אבל הסביר לנו גם את הדבר הבא. הבית מחולק לשתיים, או יותר נכון, 60-40. בחלק הקטן גרים משפחת חלבי, איתם דיברתי דרך האינטרקום. עכשיו פה זה נהיה קצת מסובך. החלק הגדול היה שייך למשפחת אלמי ומשפחת שטאי, אבל מי שגרה בו, בדמי מפתח, הייתה מישהי בשם אום אברהים אל-רזאוי. משפחת אלמי רצתה למכור את הבית. בשביל זה הם היו צריכים לעשות שני דברים. לקנות את החלק של שטאי, ולהוציא את אום אברהים מהבית. כדי לעשות את זה, הם נתנו לעיסאם עאקל ייפוי כוח. הוא קנה בשמם את החלק של משפחת שטאי, ופנה להוצאה לפועל כדי להוציא את אום אברהים מהבית. אבל עוד לפני כן, עאקל, בשם משפחת אלמי, עשה הסכם עם חברה בשם אל-עממי, אשר רשומה, כמו חברת דאו הולדינגס, באיי נאביס. במילים אחרות, משפחת אלמי השתמשה בעאקל כדי לתווך מחירה לחברה עלומה במקלט מס. האם הוא ידע למי הוא באמת מוכר? האם החברה באמת שייכת לעטרת כהנים כמו שהרשות הפלסטינית טוענת? האם בכירים ברשות היו באמת מעורבים? אלו שאלות שאף אחד לא הצליח למצוא את התשובה הוודאית אליהן עדיין. מאליק אבו סנין לקח אותנו לגג של חבר שלו, אשר גר מול בית ג'ודה, כדי שנראה איך נראים החיים בשכנות למתנחלים בעיר העתיקה. هم عايشين هون؟ لا هلا بس في حراس في البيت. بس حراس لسه. لما دخلوا على البيت انا هون مسكت التليفون يوم ما دخلوا ثاني يوم عم بصور دور حي مباشر على الفيسبوك ورجي اصحابي انه في مستوطنين امر طبيعي جدا فعملوا لي مشكله وغلطوا علي وجابوا لي البوليس على هون والبوليس طلع على عندي انا قال لي تطلع معنا على التحنايه بتمحي الفيديو اللي صورتهم اياه هذا الكلام مرفوض انت يا شرطه بتحكي بالطريقه هاي كيف تسمحوا لهم يركبوا 10-15 كاميرا ويكشفوا كل المنطقه وكل البيوت المجاوره احنا عندنا اطفال وفي عندنا نساء وعندنا صبايا هذا الكلام مرفوض وعيب واحنا اهل الحي راح نتقدم في طلب قانوني للمحكمه وراح نعرض هذا الموضوع راح نقيم الكاميرات. כמה יהודים גרים פה ברובע המוסלמי? אז אתה מדבר על משהו כמו 1,000 איש, זה כלום. גרים פה 30,000 פלסטינים. זה חלק בשרשרת של להחזיר נוכחות יהודית לאזורים מהם הם ברחו, או שהם מעולם לא גרו בהם. בהר הזיתים מעולם לא גרו יהודים, אלא הם כן מתחת לפני הקרקע, בבית קברות. במעלה הזיתים, איפה שאני גר בהר הזיתים, ב-1997, כשאנחנו נכנסנו לשם, היה ראש ממשלה, איש שמאל, שאמר לפנות את היהודים משם. קוראים לו ביבי נתניהו. יש תחרות בינך לבין מתי דן ודוד אדלשטיין? ממש לא, יש תיאום מלא ומוחלט בינינו. اليوم كل العمل والشغل اللي بصير اللي انه هدم المسجد الاقصى وبناء محله اللي هو هيكل سليمان. וזה מה שאנחנו עושים פה. הלב של כל יהודי מופנה לישראל, לירושלים, ובירושלים להר הבית, למקום קודש הקודשים. עכשיו החלום של האנשים האלה, ודווקא המתנחלים, לפנות עיר עתיקה, להרוס את מסגד אל-אקצא, את כיפת הצלע, ולבנות בית המקדש שהם אומרים שהוא צריך להיות בפנים. אנחנו אחראים לזה שאין בית מקדש היום, בדיוק כמו הדור שבגללו בית המקדש האחרון נחרב. אז אני נעשה את הכל כדי שהוא ייבנה.
בימינו, איך אני עושה את זה? בלהשיב יהודים ולהגן על מקום המקדש, על הר הבית, על העיר העתיקה. זה הלב שלנו כעם יהודי. אנחנו סביב הלב שמים את השכבות, כמו שיש לה בצד. זאב אלקין אמר בפומבי, אנחנו כולנו עובדים אצל מתי דן. عطيرة كهرين مدعومة من كل المؤسسات الإسرائيلية اللي هون. كل المؤسسات بتصب لصالحها، إن كانت أرنونة، إن كانت بلدية، إن كانت وزارات عدل، إن كانت كل المؤسسات هذه بتقدر تخدمها، حتى الشرطة نفسها مستعدة تخدمها. מתי דן אומר, מה שאתם רואים פה רוב המוסלמי, זה נדמה לכם. זה בעצם הולך להיות עוד רוב היהודי. אתה מוכן לעשות הכל בשביל הנכסים האלה? כמעט הכל. כל מה שמותר, ודאי. איפה אתה חושב עובר הגבול? חוקי ולא חוקי. ויש אנשים שלא רוצים למכור, אבל עטרת כהנים מעוניינת מאוד בבית הזה, אז הולכים, רודפים אחריו, בודקים איפה יש לו בעיות כספית, איפה יש לו בעיות עם ממשלה, עם מס הכנסה, לא מצליחים, הם מוכנים גם לשלוח בנות. זה שיטות של השב"כ דרך אגב. להפיל אנשים, לתפוס אותם בחולשה, בין אם זה אלכוהול, בין אם זה הימורים, בין אם זה נשים, בין אם זה... I will give you the money, take any room you want, yeah? You want גבר, you take a גבר with you. Okay, also a good poster. גבר, you want? 1, 2, how much? אני לא עושה דברים כאלו. בחיים לא. בחיים לא. לא התעסקנו בדברים האלו. ניתן אתה מדבר. שום דבר. רק שנייה. הלו? ארי מדבר, מי זה? אני לא יודע מי אתה, אני לא מדבר עם אנשים על אדמות, כשאני לא יודע עם מי אני מדבר. בבית חנינה? כן. טוב, ידידי, אני באמצע רעיון, אז בוא נדבר איתי בהזדמנות אחרת. כן. משפחת מתנחלים אחת נכנסת לשכונה, היא משבשת את החיים של שכונה שלמה, היא מערערת הרבה מאוד דברים בשכונה, וזה לא טוב לשכונה, וזה לא טוב לקהילה שחיה בה, וזה לא טוב לכל מי שחי בירושלים. ויש לזה מחיר נוסף, וזה המחיר שהחברה הפלסטינית משלמת בגלל השיטות שבהם זה נעשה. כל הסיפור הזה של משתפי פעולה, והמוכרים, ואנשי קש, והחברות קש הרשומות, זה גורם להרבה מאוד חשדנות, ולהרבה מאוד לאלימות פנימית. זה קורה הקהילות וזה קורה המשפחות. וזה הכל פרויקט פרטי של עמותות פרטיות שמתערבות בתוך החברה הזו. רגע, אבל מה עם עיסאם עקל? ביקרנו פה בשגרירות האמריקאית, אני הייתי בניו יורק, אני ישבתי עם ג'ייסון גרינבלט, הייתה לי הזדמנות לפגוש אותו ולדבר איתו על הנושא הזה. האמריקאים לקחו פה את המושכות. ב-16 בינואר שמענו שמועה שמעבירים את עקל האמריקאים. יום אחר כך התפרסם שלמרות שנגזר עליו מאסר עולם, הוא שוחרר אחרי מעצר של 3 חודשים בלבד, וצפוי לעזוב לארצות הברית. Welcome to the United States. אני חושב שהאמריקאים לחצו מאוד על הרשות הפלסטינית כדי לשחרר את עיסאם עקל. מה הפלסטינים קיבלו בתמורה לשחרור שלו? למיטב ידיעתי מה שהם קיבלו זה שקט. אני מניחה שבסופו של דבר זה היה הסכם, זאת אומרת, עזבו אותנו, תרדו ממנו קצת. אני לא יודע מה האמריקאים שילמו בתמורה, ומה היה המחיר, לא יודע, אבל בגלל שהוא בעל דרכון אמריקאי, התייחסו אליו כאזרח אמריקאי. مسرحية بالضبط، مسرحية، واليوم لما عم بيقولوا لك اليوم انحكم مدى الحياة واليوم بدهم يطلعوه على أمريكا، أنا لو بعرف شخصياً براهنة كمان شهر ولا شهرين بشوفه في تل أبيب موجود في البلد هنا ولا راح يصل أمريكا. ומה אתה חושבת שיהיה עיסאם עקל עכשיו? התוכנית היא שעיסאם עקל ומשפחתו רוכבים לעבר השקיעה או טסים לכיוון ארצות הברית, ושם הם יחיו באושר ואושר, בשלום ובבריאות ובהצלחה. ובכל זאת, נשארו כמה סימני שאלה. למרות שכולם אומרים שעקל מכר בית, אחרי שבדקנו את המסמכים הרשמיים, גילינו שהוא בסך הכל עשה את מה שמשפחת אל-עלמי ביקשה ממנו. למה אותו עצרו, ולמשפחת אל-עלמי אף אחד לא בא בטענות? בעיר העתיקה אפשר לראות הרבה אנשים משחקים שש-בש, אבל מתחת לפני השטח מתרחש משחק שחמט מרובה משתתפים. בכירים ברשות הפלסטינית והארגונים הפוליטיים שלהם, עמותות משיחיות פרטיות, עמותות שמאל, השב"כ, סוחרי בתים ומשתפי פעולה מכל הצדדים. במשחק הזה, עיסאם עקל היה רק חייל קטן, ואנחנו אפילו לא באמת יודעים של מי.